טוב, די. דיברנו מספיק על ביטויים לוגיים באופן כללי. בואו נראה כעת איך כל זה בא לידי ביטוי בשפת C++. לשם כך נצטרך להכיר טיפוס חדש שנקרא בול, שהוא קיצור של בוליאן. ניחשתם נכון. משתנה בוליאני נקרא גם משתנה ביטי, והוא נועד לשמור תוצאה של ביטוי לוגי. כמה אפשרויות יש לתוצאה של ביטוי לוגי? רק 2, כידוע, אמת או שקר. זאת אומרת שהערכים היחידים שהמשתנה הזה יכול להכיל הם true או false. זוכרים גיאומטריה? אז בואו נכתוב תוכנית שקולטת מהמשתמש 3 מספרים שלמים, ובודקת האם הם יכולים להיות אורכי צלעות של משולש. מה האילוצים שלנו? דבר ראשון, מן הסתם חייבים שכל צלע תהיה באורך חיובי. בנוסף, צריך להתקיים אי שוויון המשולש, שאומר שסכום האורכים של כל 2 צלעות במשולש גדול מהצלע השלישית. נתחיל לכתוב את הקוד. בהתחלה נגדיר 3 משתנים מסוג int שיכילו את אורכי צלעות המשולש. לאחר מכן נגדיר 2 משתנים בוליאניים. הראשון יבדוק האם הם אכן חיוביים, והשני יבדוק שאי שוויון המשולש מתקיים. נבקש מהמשתמש שלנו להזין 3 מספרים לתוך 3 המשתנים שהגדרנו, ומה שנעשה עכשיו יהיה לבדוק ש3 המשתנים אכן חיוביים. אז נרשום b פוזיטיב שווה ל-n first edge גדול מ-0. אבל זה לא מספיק. נוסיף וגם n second edge גדול מ-0 וגם n third edge גדול מ-0. רק במידה ושלושתם מתקיימים, b פוזיטיב יהיה true. כעת נבדוק שאי שוויון המשולש מתקיים עבור כל אחת מהצלעות. נתחיל. n first edge ועוד n second edge גדול מ-n third edge. עכשיו נוסיף. וגם n second edge ועוד n third edge גדול מ-n first edge, ועוד תנאי אחד אחרון, וגם צריך לוודא שהצלע הראשונה והצלע השלישית ביחד גדולה מהצלע השנייה. אז נרשום n first edge ועוד n third edge גדול מ-n second edge. כעת, רק אם 3 התנאים יהיו נכונים, התוצאה true תיכנס לברית triangle inequality. עכשיו נדפיס האם 3 הצלעות יכולות להוות משולש. See out, do the 3 edges can be a triangle, ונשרשר בסוף את התוצאה. b positive וגם b triangle inequality. נריץ ונראה מה התוצאה. נריץ את התוכנית ונרשום כמה מספרים. 3, 4 ו-5, ונראה שהפלט הוא 1, כלומר אמת. נוסיף משולש נוסף, שצלעותיו יהיו 3, 4 ו-9, והפלט עבורו הוא 0. שימו לב שבפלט שלנו, התוכנית לא הדפיסה true או false, אלא 1 או 0. מאיפה בא ה-1 וה-0 האלה? כפי שאמרנו בתחילת הנושא, ביטוי לוגי תמיד מחזיר אמת או שקר. ב-C++ לעומת זאת, זה לא המצב. ביטוי לוגי תמיד יחזיר מספר, ממש כמו ביטוי חשבוני. אם ערך המשתנה הבוליאני הוא true, אז בתכלס, מה שישמר במשתנה זה המספר 1. ואם זה false, מה ישמר? 0. החידוש פה, שאפשר לקחת כל ביטוי שנרצה, ולהתייחס אליו כאל ביטוי לוגי. אם תוצאת הביטוי היא 0, אז הביטוי נחשב שקר, false, והוא ייוצג על ידי המספר 0. בכל מקרה אחר שבו התוצאה היא לא 0, הביטוי נחשב אמת, והוא ייוצג על ידי הספרה 1. ניקח לדוגמה את הביטוי החשבוני 2 ועוד 5. כמה זה 2 ועוד 5? 7. ובאמת, אם תכניס 2 ועוד 5 לתוך משתנה מסוג int, מה שישמר בתוכו זה 7.
אבל אם נסתכל על זה כעל ביטוי לוגי ונכניס אותו לתוך משתנה בוליאני, למה הוא נחשב? לאמת. למה אמת? אז ככה, 2 ועוד 5 זה 7. אבל אם תוצאת הביטוי שונה מ-0, זאת אומרת שונה מ-false, אז מבחינת המחשב מדובר בביטוי אמת. אז המשתנה הבוליאני יכיל בסופו של דבר 1, כמו שאמרנו. גם המחוזת שקר נחשבת אמת, ואפילו המחוזת 0 נחשבת אמת. הגרשיים הופכים את ה-0 למחוזת ולא למספר. אז מתי ביטוי נחשב שקר? רק במקרה יחיד שבו הערך שלו הוא 0 בתור מספר. לדוגמה, הביטוי 10 פחות 5 כפול 2 נחשב לשקר, כי ערכו הוא 0. בואו נראה בקוד את כל מה שאמרתי. נגדיר משתנה n_num. int n_num, קיצור של number, ונכניס לתוכו את תוצאת הביטוי החשבוני 2 ועוד 5. נדפיס את תוצאת הביטוי, אז cout the value of n_num is, נשרשר את המשתנה n_num, עכשיו נעשה משהו מיוחד. נגדיר משתנה b_bool מסוג בוליאן, ונכניס לתוכו את תוצאת הביטוי 2 ועוד 5. בשורה שלאחר מכן נעשה בדיוק אותו הדבר כמו שעשינו קודם. נדפיס את תוצאת הביטוי b_bool. בואו נריץ ונראה מה יהיה הפלט. באופן מפתיע, מוצג שהערך של b_bool הוא 1. למה זה קורה? אסביר שוב כדי לחדד את הנקודה. הכנסנו ל-b את הביטוי החשבוני 2 ועוד 5, שזה 7. מכיוון ש-b הוא בוליאני, התוכנית לא שומרת בתוכה את המספר 7, אלא אומרת לעצמה, רגע, 7 שונה מ-0, נכון? כן, אז b הוא true. בפועל הוא יחזיק את המספר 1. בואו נעשה עוד דבר מעניין. נגדיר משתנה בוליאני בשם b_bool, ונכניס לתוכו את תוצאת הביטוי הלוגי 30 גדול מ-20 גדול מ-10. נכתוב פקודת פלט שתדפיס את תוצאת הביטוי. cout b_bool. נריץ ונראה מה המשתנה מכיל. התוצאה שקיבלנו היא 0, כלומר שקר. אבל 30 גדול מ-20 ו-20 גדול מ-10. אז למה בכל זאת הוצג שהפלט הוא שקר ולא אמת? בואו נתבונן בביטוי הלוגי הזה דרך המשקפיים של התוכנית. המחשב שואל, האם 30 גדול מ-20? כן. אז מה הוא מחזיר? אמת. ואיך מייצגים אמת? על ידי המספר 1. את ה-1 הזה הוא מציב במקום אי השוויון 30 גדול מ-20. ואז מתקבל אי השוויון 1 גדול מ-10. האם הוא נכון? כמובן שלא. זה יחזיר שקר. ואיך מיוצג שקר? על ידי 0. לכן בסופו של דבר, המשתנה b_bool יכיל 0, והתוכנית תדפיס 0. איך בכל זאת נרשום בקוד שלנו את אי השוויון 30 גדול מ-20 גדול מ-10, כמו שהתכוונו במקור, והתוכנית תפלוט אמת? פשוט נפרק אותו לשני ביטויים, וביניהם יהיה אופרטור AND. 30 גדול מ-20 וגם 20 גדול מ-10. נריץ את התוכנית ונראה מה הפלט. 1, כלומר תוצאת הביטוי הלוגי הוא אמת, כמו שרצינו מההתחלה. אז איפה אנחנו פוגשים ביטויים לוגיים? ניקח לדוגמה מישהו שמגיע לעשות מבחן תיאוריה ממוחשב כדי להוציא רישיון נהיגה. אתם מתבקשים לבנות מערכת אוטומטית לבחינה. אז מה הדבר הראשון שתצטרכו לבדוק? שהנבחן בגיל המתאים. לכן מה שתצטרכו לעשות זה לכתוב ביטוי לוגי שערכו יהיה אמת רק בתנאי שגיל הנבחן מעל 16.5. בפרק הבא נראה איך החומר שלמדנו על ביטויים לוגיים יעזור לנו לכתוב תנאים שבאמצעותם נוכל לשלוט על הזרימה של התוכנית. להתראות.